יש משהו שאנחנו לוקחים אותו כמובן מאליו בזוגיות, גם בחינוך. כאילו הילדים זה שלנו, האישה זה שלנו, ואנחנו יכולים להגיד להם מה שאנחנו רוצים. מה זאת אומרת מה שאנחנו רוצים? מה שאנחנו לא נגיד לאישה אחרת. לא מדבר על אישה מהרחוב או ילדים מהרחוב, הילדים שאתה מטפל בהם, מלמד אותם, אלא אפילו לקרובים, לילדים שאתה מכיר, לנשים שאתה מכיר במשפחה. לא תגיד את הדברים האלה, אבל זה אשתך, זה מותר. היא אשתי, לא? נכון? אז זה משהו שאני עצמי עובד עליו, לזכור שאשתי היא לא שלי, היא אשתי, אבל אני לא יכול להתייחס אליה כמו שלי. בהצלחה.